ועכשיו אנחנו עוד מעט נדבר על הכתבת הצבאית הראשונה בגלי צהל. ולפני כן אנחנו נפנה לדודי פטימר, שהוא עשה כתבה נפלאה על פסטיבל הזמר המזרחי, כשתסתלסל תרועת הפסטיבלים. שלום לך דודי. שלום לכם, תאר לי. תגיד, למה אתה מגיע אל זה פתאום? זה דבר שנשמע כאילו נעלם מהתודעה שלנו. נכון, זה נעלם מהתודעה, ואני הגעתי לזה דרך יום הולדתו של יוסף בן ישראל, שהוא מייסד ויוזם הפסטיבל הזמר המזרחי, שחוגג בימים אלה 90, יום הולדת 90. אז חשבתי, מה המתנה שאני יכול להעניק לבן אדם, אם לא לקחת את מפעל חייו, שהוא פסטיבל הזמר המזרחי, וללקט את רוב המשתתפים של הפסטיבל כמחווה לאותו בן אדם שתרם כל כך רבות להחדרת המוזיקה הזאת למיינסטרים הישראלי. עכשיו, מה אפיין? כלומר, לא הייתה תחושה של טוב, איזה פסטיבל שאנחנו באמצעותו בעצם נרים את התרבות המזרחית, נעשה כאן מעין פיצוי על אפליה. אבל תודי, אני לא חושב, פרלי פה חיה כנראה בעולם משנה, כי המיינסטרים הישראלי היום מורכב ברובו. היום, אבל אנחנו מדברים על אז. אבל הם כבר ניצחו, אז די. אבל אנחנו מדברים על התקופה שזה לא היה. אבל עכשיו זה כבר כן, די לבכות על קיפוח, היה קיפוח, נגמר. אנחנו מדברים על אז. אנחנו מדברים על אז. אז, כן. אז, תראו, בשנת 1960 קם פסטיבל הזמר והפזמון העברי הרגיל. אתם יודעים, כל השירים הארץ ישראלים, שירי קיבוצים, שירים טיוניים וכו'. מוזיקה קלאסית אירופאית כזאת, היו העיבודים. ויוסף בן ישראל, שראה שהזמרים בני עדות המזרח, לא אומר שיוצרים מוזיקה מזרחית, רוצים להשתתף בפסטיבל הזה ולא נותנים להם. למה? כי יש להם את המבטא, אולי הלא נכון, אולי יש להם את המוואלים הלא נכונים. והוא רצה להקים אלטרנטיבה, פסטיבל שייתן להם את הבמה הזו. הוא לחם במשך 7 שנים כמעט, מ-1963 עד 1970, כדי שהוועדה של רשות השיטור תאשר לו להקים פסטיבל כזה. מניסיון, מה הם אמרו להם? למזרחים לא מגיע פסטיבל משלהם. נכון, למזרחים לא מגיע פסטיבל משלהם, זה מה שהם אמרו לו. והאמת, זה דרבן אותו עוד יותר, אתם יודעים, זה הדליק אותו. זה מה זה מרתיח? מה? זה מה זה מרתיח? מאוד, מרתיח ביותר. וכשזה סוף סוף קרה, אז הוא החליט לעשות תכסיס. הוא לקח לפסטיבל המזרחי כביכול, שזה תכלס פסטיבל ישראלי לכל דבר. שירים שהם לא באמת מזרחיים במיוחד. והוא לקח דברים דווקא שמזוהים עם המוזיקה האשכנזית במרכאות. למשל, את הלב, ספי קשת, יפה ירקוני, זמרים שכאילו לא מזוהים. זה לא זוהר אמר, בסדר, זוהר אמר לא השתתף בפסטיבל הזה. וכשזוהר ארגוב השתתף? זוהר ארגוב, זהו, אז אחרי שני פסטיבלים ראשונים שרוב היוצרים והמבצעים היו אשכנזים, אז נכנס אבי ומדינה שהלחין את רוב הקלאסיקות המזרחיות, ונכנסו כל הזמרים בני עדות המזרח שקיבלו פתאום פלטפורמה שבחיים לא חלמו עליה בטלוויזיה. למרות שגם פה, הרי הפסטיבל הראשון, נתנו לו רק 20 דקות שידרו אותו ברדיו, ולא בלייב, אחרי איזה כמה ימים. הקהל התרתח, למה אתם נותנים לנו רק 20 דקות לפסטיבל? הפסטיבל הוא 1.5 שעות, מה קרה לכם? לטלוויזיה, גם סליחה שאני קוטע אותך, הטלוויזיה, הפסטיבל הראשון, לא שודר בטלוויזיה הישראלית הרגילה, אלא קוטלג שידורי החדשות בערבית. כי יותר קרוב. מנכ"לים כמו טומי לפיד, שעוד אחרי שהזמר המזרחי ניצח, אמר שלדעתו הם ניצחו אותנו, הם כבשו אותנו, הערבים, אז כנראה שהייתה סיבה טובה למה היה צריך להיאבק כל כך. אבל אין סיכוי שזה יחזור, כי עכשיו הזמר המזרחי, כמו שהדגיש אבי בתחילת הדברים, כבר הזמר השגור על פינו ממילא. זה קרה בדיוק מהרגע שאתם ציינתם את זוהר ארגוב עם הפרח בגני, הרגע שזוהר ארגוב עלה על הבמה ושר את השיר הזה שהפך פתאום לאותו לזמר של מדינה שלמה, גם אשכנזים, גם מזרחיים, מכל העדות וכל הקבוצות הארץ, אז הפסטיבל הזה גם נגמר, זה ביטא את גסיסתו של הפסטיבל, כי זה היה אולי עוד פסטיבל אחד אחריו, וגם לא היה ברמה כזאת.
וגם זה נתן את הפוש האמיתי של המוזיקה הזאת ללב המיינסטרים. פתאום חיימו שהתחיל לפרוץ, פתאום מרגול התחילה לפרוץ, ג'קי מקייטן, פתאום מאז הפסטיבל הזה של הפרח בגני, של זוהר ארגוב, פתאום כל המדינה התחילה לסלסל. ועד היום. והמדינה מסלסלת עד היום. תודה רבה לך. תודה רבה. מריב, מוסף סוף השבוע הזה, שתסלסל תרועת הפסטיבלים. Thank you.